ויעשה קידוש וידליק נרות. שבת מתחילה להפסיק. יש דיונים בהלכה מאוד שאדם הולך למדבר ולא יודע מתי שבת. בוא ניתן לזה. שבת מתחילה מהמציאות. כלומר, יש מציאות שקוראים לה שבת. ואני, המשימה שלי היא לקדש את אותה שבת מקודשת. כנ"ל יש מציאות שקוראים לה חירות, ותפקידי באותה מציאות באותה מציאות של חירות לעשות פעולות של חירות. יש מציאות של דין, ותפקידי באותו זמנים של המציאות של הדין לעשות פעולות של דין. יש מציאות של מתן תורה, ותפקידי באותה מציאות של מתן תורה לעשות פעולות של מתן תורה. כלומר, הדבר הוא לא מתחיל ממני. הוא מתחיל מזה שיש מציאות, ועכשיו אני מסתכל לראות מה כל האסטרולוגיה מנסה להיות בנויה על. יש עכשיו מזל כלשהו, מזל נוזל מלמעלה. יש עכשיו איזה השפעה, יש עכשיו איזה מציאות כלשהי, ולכן תעשה ככה וככה וככה. בסדר? החיים שלנו, עם ישראל זה העם היחידי שהחגים שלו מתחילים מהמציאות. באסלאם הרמדאן יכול לנוע פעם בחורף, פעם בקיץ, פעם באביב, פעם בסתיו. כנ"ל אצל הנוצרים. כי הם הולכים לפי לוח של השמש. וזה משתנה, כי שנת השמש לא ניכנס לכל זה, בסדר? עם ישראל בגלל זה כל פעם צריך לעבר את השנה וכל פעם לדאוג שפסח יצא באוויר ועוד הרבה הרבה דברים אחרים. בסדר? כן. אז זה שמוסיפים ימים בנצרות זה גם סוג של לעבר, לא? לא. בוא נראה את זה, אבל זה מה שיכול לגמרי. הם צריכים בסוף, סוף השעונים של הירח והשמש צריכים לחבר אותם איכשהו. באסלאם זה הכי בוטה, גם בנצרות. ועם ישראל זה הכי חד לצד השני, שאנחנו, אני אקרא לזה, חיים את הקרקע, חיים את המציאות. והזמנים שלנו קשורים למציאות. בסדר? נמשיך. אם ככה, בכל חג אנחנו בסך הכל מגלים את מה שקורה. ניתן שלוש דוגמאות לזה. גם אוכלים מצות בפסח. ברור שזה שטויות. כי ראיה שבתורה אכלו מצות בפסח עוד לפני יציאת מצרים. לוט עפה מצות, זה פסוק. ערב פסח. בפסח אוכלים מצות. זה לא קשור לבית סקם. סתם, יש שאלה פשוטה, אם כל הלילה עשו על האש צלי, 18 דקות לא הספיק. זה שעבוד רעיוני, זה משהו... בסדר, אז המצות לא אוכלים כי בית סקם לא הספיק. נגיד ככה, בית סקם לא הספיק! בכוונה. כי זה ערב פסח. הבנו? הפכנו את המציא משוואה. אני יכול לתת לזה עם הרבה דמות. למה את חנוכה חוגגים בקפה בכסלו? חדו בקפה מי? חשמונאים. איזה קרב חנו בו בקפה? רוב הקרבות, הניצחונות, היו לפני והיו אחרי. היה את קרב אמאוס וקרב בית חורון שהיו לפני. היה את קרב זה שהיה אחרי. מה, מתי הגיע? מה, בדיוק? חנו בקפה זה הנשיאים במדבר. ומשום מה, תראו שעוד הרבה חנוכות משכן, גם בית ראשון וגם בית שני וגם משכן, היו תמיד בקפה בכסלו. עכשיו אנחנו צריכים להבין את הסגולה של אותו יום. ככה לומדים חג. כשאתה בא לחג, אתה בא ללמוד מה המציאות הפנימית, הסודית, הנשמתית של אותו יום, ומה היא באה להגיד לנו. מה היא מתגלה. בעצם, איך אני עכשיו על ידי פעולותיי חושף את המציאות שקיימת פה. דרך אגב, כמו יום הולדת. למה לא לתת דווקא היום ולא כמו זה יום מחר? יש משהו ששייך לנו לאותו יום. בזוהר כתוב, לא במהרה אדם נופל ביום גינוסיה שלו, ביום ההולדת שלו יש לאדם מזל מיוחד. מזל מיוחד. למה עושים לבן אדם יום הולדת ביום הולדת שלו לפי דעתכם? נו, לפי הדבר הזה. כן, ולכן למה עושים יום הולדת? כי מה באים ביום הולדת? עם עוגה ומטלות וברכות. מי? הוא מברך. הוא מברך!
חתנים, כל היום עומדים ברחים אנשים? לא ראיתם? למה? יש לו עכשיו השראה עליונה? יש לו עכשיו זכות עליונה? כאן ראיתי בהרבה סנדקים, נכון? מה? עומדים שם מברכים כל היום, אבל שברו פעמה, אז לא יכולים לדבר, מה? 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 תראה, פעם אחת זה קצת צרם לי, כי ראיתי מישהו רץ לקבל ברכה מהסנדק וכמעט רמס איזה תלמיד חכם עצום. אתה, תלמיד חכם עצום, רק פותח את הפה, אתה מקבל מיליון דולר, כי הוא עם ה... חכם עצום, אבל רק לסנדק כזה, שהוא היה סבא של סבא של אחד האדם. אז אם ככה, המשימה העליונה שלנו זה לברר על יום העצמאות. לברר מה קרה ביום העצמאות. נכון? אתם מבינים מה? אנחנו ילד יום העצמאות. אנחנו צריכים לברר מה הנקודה הנשמתית של יום העצמאות. בסדר? וכמובן, אם ככה, אנחנו צריכים לראות במקורות שיום העצמאות היה הרבה לפני יום העצמאות. יש לי כמעט שש שבע מקורות שמדברים על יום העצמאות הרבה לפניו. הרבה לפניו, כן. לקחת גם בצומות? בטח. חמישה דברים קרו בי"ז בתמוז. למה? כי יש סגולה ליום הזה. בי"ז בתמוז נשתברו הלוחות. העגל. הצלם והזרה. החומה, נבקעה העיר. למה? כי ליום הזה יש סגולה כזאת. ברור. יש ימים מועדים לפורענות. למה אנחנו אומרים בשלושת השבועות להיזהר? למה אנחנו אומרים ש... מה? איך מוחלט על יום אחד עם סגולה? למה מוחלט שאתה תהיה עם שתי ידיים? ומה הייחוד באותו יום? כי דווקא במידה מתאמון זה יהיה יותר מקודש ומאיזה דבר. למה הפה שלך יותר מקודש, בפה אתה מוציא מילים. אני אגיד לך, אני אגיד לך. גם אצלך בגוף, לא רוצה להשתמש במילים, גם אצלך בגוף יש דברים שהם יותר נמוכים. נכון? אני לא חושב שמישהו יכול להיות רגע אחד בלי איברים שבהם הוא מוציא את הפסולת מהגוף. שאם יסתם אחד מהם, או יפתח אפילו דקה אחת, אי אפשר לעמוד ולהתקיים בפניך אפילו דקה אחת, אתה לא יכול לחיות. מי שיודע, אחד הדברים הכי מסובכים ברפואה זה חסימת מעי. מה המעי? טירוף. רק לא להגיע לזה. כי מה כי נסתם? מה זה פנדיצית? זה גם איזה סתימה שלו, אבל לא יודע, נראה לי. לא? מה? כן, אבל זה סתימה שלו, לא? סתימה, זה חלק מהמעי אותו סתם, זה לא? בסדר, זה במעגל הזה של ה... לא, אני לא מבין. מה? זה בפנים, אתה אומר. זה לא, בפנות. לא, רגע. יש, כמו שיש בגוף האדם איברים ששייכים לזה, ויש איברים ששייכים לזה, נכון? הלכה, שאתה בבית שימוש, להשתמש ביד שמאל לניגוב. למה ביד... שמאל. למה ביד שמאל ולא ביד ימין? כי יד ימין, יד שכשאתה כותב איתה, הסבר ראשון, הסבר שני, כי מיד ימין אתה מניח את התפילין על יד שמאל. נו, מה מיד צריך להקשור? אתה מניח על יד שמאל, אז איך אתה... זה לא סוגיה הלכתית, אפשר ללמוד אותה, אבל אתה רואה שיש איברים שמתאימים לכל דבר. יש ימים בשנה, יש ימים שמתאימים לאהבה, יש ימים שהם יש בהם התגלות של גאולה, יש ימים של חירות, יש ימים של ניסים, יש ימים של שמחה, סוכות, יש ימים של לראות את פני השם, יש ימים בשנה, ויש ימים שהם מאוד מאוד מסוגלים לברכה גדולה, לרפואה, יש ימים שהם מאוד רגישים. מצד הרגישות שלהם הם מאוד מסוכנים, הם מאוד מאוד מסוכנים. הם מסוכנים בגלל הפוטנציאל הכל כך גדול שיש בהם, וזה קורס וזה לא קורס. חמישה דברים קרו בתשעה באב. גם בית ראשון, גם בית שני, גם חטא המרגלים. אני יכול להמשיך. זה יום שמסוגל לזה. בסדר? ולכן אנחנו בתשעת הימים מאוד נזהרים מכל מיני דברים, בשלושת השבועות נזהרים, ימי פורענות וכו' וכו' וכו'. בסדר? עכשיו אתה שואל אותי למה הבורא בחר דווקא בזה ולא בזה ולא בזה, אני יכול להסביר. אבל זה ארוך.
מה יש דווקא בתקופות האלה של המשבר שהם לפני ראש השנה, 40 יום וזה, אפשר להיכנס לזה, להסביר כל דבר בהסביר הגדול שלו, נראה לי שאם נתחיל את זה לא נגיע לכלום, בסדר? אז אם ככה, אנחנו צריכים עכשיו לעשות שלוש פעולות. פעולה ראשונה, לראות איך יום העצמאות נזכר הרבה לפני יום העצמאות. ואני אביא מקור משפת אמת, שנדבר על יום העצמאות כמעט 200 שנה לפני, ומלובלין, שגם כמעט 200 שנה לפני נדבר על יום העצמאות, מתלמידי הגר"א, 230 שנה לפני כן, שהם היו עושים סעודות שמחה. ראיתם מה קורה משהו לא משנה? הרב רי הזכיר את זה. הם היו, מה? הרב רי הזכיר את זה. אז אני אראה יומיים בשנה שהם היו עושים סעודות, כי בימים האלה יהיה גאולה לישראל. היי ביאר. 20 ו-42 לעומר. 20 ו-42 לעומר, יום שחרור ירושלים. יום שחרור. מה? מצוין. ונראה ברב קוק, שכותב לפני קום המדינה. לפני קום המדינה, על ה' באייר. אני מדבר, הרב קוק נפטר, מה? כן, 20, לא, 18 שנה לפני קום המדינה, מה? מה שם? אתה יודע איזה מקור אני מדבר? זה מקור שלא מכירים אותו. 18 שנה לפני קום המדינה הוא כותב על היום הזה. על היום הזה, ומתוך זה נבין שכל מי שמקובל ידע שבימים האלה יהיה גאולה. זאת לא שאלה. דווקא ביום, כי זה היום של הגאולה! ואחר כך זה גם מתגלה. אחר כך זה גם מתגלה. תשאלו אותי למה את המחורות האלה לא ידענו לקרוא לפני כן. כי צריך להיות מקובל. המקובלים לא גילו. אחרי שהיום מתגלה, אתה רואה שזה, שהספרות מלאה מזה. הם פשוט כותבים את זה, כי אנחנו לא ידענו לקרוא, הם ידעו כנראה. אנחנו לא ידענו לקרוא. אנחנו לא ידענו ללמוד את המקורות, ועכשיו אנחנו צריכים להיפגש עם זה. אז זה צד אחד. אני שם את זה בצד. עוד רגע, יש פה מקור אחד, יש לי הרבה מקורות על זה, נתחיל עם אחד, כי הוא לפי דעתי מלמד משהו. שתיים, אנחנו צריכים להבין, אבל גם למה במציאות, מה קרה ב-ABR תש"ח? הבנו את הסגולה, עכשיו מה קרה במציאות ב-ABR תש"ח? מבינים? אני עושה רגע, פותח חלום, בסדר? אפשר לפתוח חלום? תגיד את הדבר הזה, את החשבון הזה? בכלל, אנחנו, יש פה איזה תוש? בכלל, אנחנו בימים האלה... לא משנה. אני אמשיך לך, חבל עליך. בכלל, אנחנו בחודש, הוא חודש מאוד מאוד מוזר. אני שם את זה בסימן שאלה, זה שיעור גדול מאוד שנעשה לקראת ל"ג בעומר בשבוע הבא, שיעור ארוך. אנחנו בכלל נמצאים בחודש מאוד מאוד, בתקופה מאוד מאוד מוזרה. תמיד היה לנו את פסח ושבועות. ומה זה התקופה בין פסח לשבועות? ספירת העומר, מה זה ספירת העומר? ספירת העומר זה יום של שמחה, זה ימים של שמחה. זה ימים של שמחה שהיו בין פסח לשבועות, שעומדים את העומר. איך פתאום הכל נהפך לנו לימים של אבל? היום כולם יודעים העומר, העומר. אתה רואה חייל לא מגולח, אתה אומר לו, העומר. יש לי תמיד סיפור על ידי. הייתי באחד הקורסים, העמידו אותי, נגמר הטקס. זה היה בשלושת השבועות. העמיד אותי בשורה הראשונה. בשורה הראשונה. היו תמיד לא קוראים לזה מישהו שם אותו בשורה הראשונה. עכשיו, בשורה הראשונה, המטכ"ל עובד אליהם, האלוף יורד, לא הגיע אותה, הגיע איזה אלוף, הגיע פה, הגיע שם. אחריו הלך מפקד מזי, זה היה אלוף גרים הזה. אז הוא בא לכל החיים בשורה הראשונה, אפשר להגיד שלום, קוראים לך, מה אתה, זה, זה. הייתי לא מגולח שלושת השבועות. שלום, חיים, איפה אתה כבר רואה, מה אתה זה, זה, זה. ולמה אתה לא מגולח? אני לא בא לפתוח את הפה, הוא אומר לי, העומר, העומר. אמרתי, כן, אז תסלח שם. כן, כן. כי רואים לך לא מגולח, זה העומר, כל הסבים מכירים. הולך יאיר נביא מחר, הוא אומר לי, העומר, אה? כמה היום לא העומר? הוא אומר לי, יאיר נביא, כמה היום לא העומר, אה? אתה רואה את זה? לא יכלתי להם, כאילו, התפנה להם. אבל, כי כל הזמן יודעים, העומר! אבל אנחנו צריכים לנתח. מה קרה בספירת העומר? אני מכין אתכם לשבוע הבא. אל תהיו לי גמדים ותדקלמו את הסיפור של רבי עקיבא. כי אני לא מבין איך לקחנו 33 ימים והפכנו אותם לאבל, על מה? מה קרה שהפכנו אותם לאבל כשהם היו חג פעם? זה לא מובן, זה לא הגיוני. וקשה להאמין שזה רק בגלל דוד רבי עקיבא. בסדר? נחדד את זה.
כמה תלמידי הרבה קילומטר? 24,000. חלקו ב-33 ימים. 800 ליום? לא יודעים להגיד לכם, זה היה שעה של אושוויץ. נו, בסדר. בואו ניקח פה פרופורציות. בית ראשון, בית שני, מיליונים של הרוגים, 3 שבועות של אבל. נכון? י"ז בתמוז, אז 9 באב, ובתוכם 9 ימי אבל. נכון? שרדים עוד מכילים, עושים זה ועושים זה ועושים זה. פועל תלמידי רבי עקיבא 33 ימים של אבל? כי הם לא קיימו את התורה של רבי עקיבא. ומה זה בית שני? לא קיימו את התורה, ובית ראשון לא קיימו, עבודה זרה, גילו ירות, שפיכו דמים ואיזה? 3 שבועות של אבל. פה 33 ימים, ועוד ימי שמחה שהיו? אולי זה מסמן רשות הגדול, כמו צום גדליה, שמחוצים עם מישהו אחד, אבל זה מסמן... אני רוצה להגיד שזה מסמן, כן, בדיוק, זה לא עולם רבי עקיבא, זה לא על תלמידיו, זה משהו אחר לגמרי, והסיפור הוא סיפור אחר לגמרי. ומתוך זה אני רוצה להגיד, אז אני נכנס עכשיו קצת לימים האלה, אתה צודק, אני מדבר מה זה. ואז לנתח את היום הזה, כמו שאנחנו עושים עכשיו ביום עצמו. מתוך זה אני רוצה להגיד שזה השיעור של ל"ג בעומר שאני רוצה לתפוס, כי אם תמיד היה לנו את פסח ושבועות, פסח ושבועות, תדמיינו את זה כמעגל גדול. פסח ושבועות, שמרכז המעגל הוא האמצע של הכל, כי תמיד מרכז המעגל הוא זה שכולל את הקצוות, נכון? מבינים אותי, נכון? איך עושים מעגל? יש... לא. איך עושים... נכון, מי שלא ראה את חברו 30 יום, והוא שמח מאוד, זה דורך מה? עומס היום מתיב, נכון? זה ברכה. לא היית בשביל המקום הזה, זה בהלכה שאתה עלוי, שמח, 30 יום, לא 30 יום, מגיע לראות אותו, וכל זה. המרכז הוא תמיד נקודה שתופסת את הקצוות. הוא נקודה שמתכללת את הכל וכוללת את הכל. כלומר, מהרגע שאני תופס את הנקודה המרכזית, אני מבין מה זה פסח ושבועות. ב-70 שנה האחרונות הצטרפו לנו עוד 2 חגים. הצטרף עוד יום העצמאות ויום ירושלים. ואי אפשר לא להשוות בין פסח ליום העצמאות ובין יום ירושלים לשבועות. כלומר, יש לנו מעגל גדול שיש לו נקודה מרכזית, יש לנו מעגל קטן שיש לו נקודה מרכזית. אתם מבינים? מבינים? הנקודה המרכזית שיש להם זה נראה לי ל"ג בעומר, לא? ל"ג בעומר כנקודה שמולידה את פסח בשבועות, וכנקודה שמולידה חגי דרבנן, יום העצמאות ויום ירושלים. כלומר, אנחנו עכשיו צריכים לנסות להעמיד במהותו של ל"ג בעומר, זה לא עכשיו. אנחנו מתחילים מיום העצמאות. בשבוע הבא לעשות להעמיק במהותו של ל"ג בעומר כדי לתפוס בעומק את פסח שבועות, יום העצמאות ויום ירושלים. החג שאף אחד לא מבין איך לחגוג אותו, נכון? איך חוגגים את ל"ג בעומר? אבא חוגג את ל"ג בעומר בירושלים? מה עושה? מה? מה הוא עושה? בעל המדורה ככה רחוק שלא ידבק בעשן, נכון? המתקרב, למהדרין. הוא מהדרין, למהדרין גם מתקרבים למדורה. עד הבוקר, נכון? יושבים שם? לא, זה לא מסך לשבת עד הבוקר, זה אומר שאנחנו צריכים עכשיו להיכנס, להבין את ל"ג בעומר. שימו את זה בצד, זה היה כדי לפתוח את המחשבה, כי אנחנו נכנסים ליום העצמאות. שאלה ראשונה כשאלה התבוננותית. כמו שעשיתי עם יום השואה, בסוף לא עשינו את זה שיעור מרכזי. כמו שעשינו עם יום השואה, תנסו לרגע לפתוח את המחשבה, למה חוגגים את יום העצמאות? אני אחדד את השאלה. כשאתה חוגג משהו, צריך שיקרה באותו יום משהו. לדוגמה, אני אומר הלל בחנוכה. מה אומרים הלל? על נס. נס, נס גדול, יפה לו, ברוך השם. אני אומר תודה על משהו שקרה. שקרה. בסדר? מלחמת העצמאות התחילה בכ"ט בנובמבר. אי שם באמצע חיפה, בין חשוון לכסלו. כיבוש חיפה, כיבוש עכו, כיבוש צפת, כיבוש טבריה, מבצע נחשון, מבצע, אני יכול לתת עוד הרבה, הקרב על קרב על יפו, כמובן אמרתי, הקרב על סן סימון, הקרב על... רוב הקרבות היו לפני ה' באייר. היו לפני ה' באייר. הם לא קשורים ל-ה' באייר. יום כפר עציון נפל יום לפני ה' באייר. הירדנים כבר נלחמו, הלגיונרים, השיירות, שיירת הל"ה, שיירת יחיעם, שיירת היישוב נבי דניאל, שיירת נבי דניאל, מה? נבי דניאל,
יש הערה שנפלה לפני... היה שם מוצב למעלה, יש שם נבי דניאל, ושם השערה נפלה, נהרגו שם הרבה אנשים, שערה שכל יישוב זועזע מנפילתה. היו שתי שערות ששברו את היישוב, שיירת יחיעם, שכל הכוח הצפוני נגמר, ושיירת נבי דניאל, של כל הכוח במרכז, עם כל הרכב המשוריה, נמחק בשערה אחת, בגילויי גבורה מדהימים. שיירת הדסה זה 78 רופאים שנשחטו בשיירה אחת. מה? כן, שנדרטה, נגיע אליה ביום ירושלים. אבל זה, אני נותן, הכל היה לפני באייר. בהי באייר לא קרה כלום. ביום אחרי זה המשיכו הקרבות. כלומר, אני אגיד ככה, לא קרה כלום. בכ"ט בנובמבר אני יכול להבין מה קרה. ולכן היו דעות לקבוע את יום העצמאות בכ"ט בנובמבר. ברודוס, 3 חודשים אחר כך, נחתם הסכם שביתת הנשק, הפוגה, הפוגה ראשונה, הפוגה שנייה, הסכם שביתת הנשק, ואז הכרזנו על עצמאות. ה' באייר היה ביום שישי, 4 בצהריים, ערב שבת, אף אחד לא היה שם, אף אחד לא רקד ברחובות. כל מה שאתם רואים את הריקודים ברחובות, זה מכ"ט בנובמבר. ב-ה' באייר אף אחד לא רקד, אף אחד לא היה בחוץ, כי באותו יום נרצחו יהודים, ומטוסים מצרים היו למעלה בשמיים שהפציעו. במילים אחרות, מדינה לא הייתה ב-ה' באייר. היא הייתה כשניצחנו. אתה צריך להחליט, או שאתה מתחיל על ההתחלה, או שאתה אומר בסוף, אבל מה קרה ב-ה' באייר? נחדד את השאלה, כל המדינות, כל המדינות בעולם, קובעות את יום העצמאות שלהם, מתי? ש? בניצחון! מתי זה היה? אתה אפילו לא יודע את התאריך בטופוס. מתי ניצחנו? נו, מי יודע, מתי זה היה בטופוס? אף אחד אפילו לא יודע. אז תסבירו לי מה קרה ב-ה' באייר, ונצאת שאלה גם דתי, אז על מה אתה אומר עליה? מה? מה זה משנה? לא, גמרנו להכיל בכפית. גם מה שאמרתי קודם היה רק בעומר, מה שאמרתי לפני כן. גם מה ששאלו פה. מתי נגמרה החוגה השנייה שלנו ברודוס על הסכם שביתת הנשק? בסדר? אז בעצם, מיד אחרי זה יצאו לבחירות. עד אז לא היו בחירות בכלל. פקודת צה"ל הייתה חודש וחצי לפני כן. הרבה אחרי ביאר, 3 שבועות אחרי ביאר הייתה פקודה להקמת צה"ל. מה קרה בביאר? לא קרה כלום, שישי בצהריים, בית מינהל העם, 20 זקנים, 100 אנשים בקהל, 70 אנשים בקהל, וזה טו. מי ידע על זה בכלל? כן. ארצות הברית זה לא באותו... מה? גם ארצות הברית זה לא מתי שהם ניצחו. אמריקה. ברית זה אנחנו, לא קשור לברית. אבל מה אתה רוצה להגיד על זה? לא, מתי זה אצלם? אני לא מכיר. כן, והערבים הביאו לי שם, הכריזו בעצם מלחמה בערך, אפשר להגיד. אנגליה. היא ביולי? אז עדיין, זה התחלה. לא, אתה דרום, איפה היית? לא, אבל זה ביולי זה היה רמת מוסר. כשהם הכריזו על העצמאות שלהם. אחרי מה? אחרי שהמלחמה התחילה. מלחמה התחילה. זה לא אחרי הניצחון על הדרום יום הכניעה? לא, זה על הבריטים. זה... אמריקאים. דבר על האמריקאים, ניצחון על הדרום? לא האמריקאים, על הבריטים, שהם העיפו אותם שם. זה היה ב-4 ביולי. נו, אז מה אתה רוצה? ניצחון. לא, לא, לא. זה היה באמצע המלחמה. באמצע. לא מבין, אז מה קרה ב-4 ביולי? הם הכריזו... תומאס ג'פרסון כתב ופרסם ההכרזה על העצמאות של אמריקה. אני לא מכיר את התרבות האמריקאית. אני... צריך להגיד שאני מבטא. זה לא משנה. זה לא משנה. שאלה, אבל בוא תספר לנו, אז מה קרה אז? אני לא מכיר. היה קרב לפני כן, היה קרב אחרי זה. זה התחיל את הקרבות, מה קרה? זה לא התחיל את הקרבות, אבל זה בעצם אומר שרשמי, מי שלוחם נגד הבריטים, בוגדים במלכות. מי שחתם על ההכרזה, בוגד בבריטים. זה... ואז זה פעם ראשונה שהרימו ראש? באופן רשמי. לא, זה כ"ט בנובמבר, אם אני מבין נכון. ואז התחילו הקרבות, ואז התחיל הכל. אני מנסה להבין מה... לא, אני לא אמרתי, לא אמרתי. לא, אני לא... אני מנסה להבין... זה היום שבעצם התחיל המרד? זה ההתחלה של המרד? לא. המרד התחיל אחר כך עוד? לפני. לא מכיר את התרבות האמריקאית. אני מבטיח אבל כלום.
ותמיד יש פה אמריקאים ועשו לי כן עם הראש, אז מה, אני לא קריא את התרבות האמריקאית? מנסים להינתק. מאיפה אתה יודע? היסטוריה. כן? היסטוריה של אמריקה? חמש יחידות היסטוריה. אה, עשית חמש יחידות היסטוריה? לא חמש, לא, אני מאוד לא היסטוריה, אבל... אני מרגיש שאצלנו אבל בעם ישראל השאלה יותר מתעצבת. כי זה גם לא פתח מלך, זה גם לא פתח עצמאות אפילו. לא היינו יותר עצמאיים דקה אחרי. כלומר, אני לא מכיר, אני אבדוק את התרבות האמריקאית. אבל לא היינו יותר עצמאיים דקה אחרי. לא קרה איזה משהו, לא נהיה מטבע, לא נהיה סמל, לא נהיה שלטון. לא קרה משהו דקה אחרי. כמו שרצה להיכנס לארץ, איך להיכנס עכשיו? הבריטים לא הרשו לאנשים להיכנס. הם עזבו, זה לא משנה. גם אחרי זה עוד אי אפשר להיכנס לארץ. העצורים באריתריאה, בסודאן, בקפריסין, גם אחרי זה עוד לא הצליחו להיכנס. מי שרוצה לדעת. עוד לא היה שלטון עצמאי. כלומר, גם לקרבות, גם לשלטון, אתם יודעים מה? אני חושב את זה גם הלכתית. על מה אתה אומר הלל? על מה אתה אומר הלל? על מה אתה מודה? איפה התודה? הלל זה... הלל, כידוע, לא אומרים הלל מלא בפסח, מלבד ליל הסדר. לא אומרים הלל בפורים. למה לא אומרים הלל בפורים? זה קרה בחוץ. הם לא עדיין עבדים סחסרות. זה קרה בחוץ. המגילה... זה לא היה בארץ. המגילה במקומה. המגילה במקומה. כי נשארנו הרבה אחת וראש. כלומר, שלושת הסיבות האלה נקשה על יום העצמאות. בסדר? אם קריאתה הזאת היא אמירתה, אז בוא נגיד את מגילת העצמאות במקום הלב. זה אותו דבר. זה לא נבואה. מה? לא נבואה. בסדר, באותו זמן גם זה לא היה. אז כן. מוסר לשתר. כתבו לי לדורות. אז עוד לא היה. היא ביקשה שחז"ל יכניסו אותה למקום הזה. יש כאלה שקוראים מגילת עצמאות. אני יודע, אני לא סתם אומר את זה. כאלה שקוראים מגילת העצמאות שלהם. זה לא, חז"ל היום אין רוח הקודש, כדי להגיד שזה באמת המגילה של אותו יום. אבל קורה פה משהו יותר גדול. כי נשארנו עבדים. אז מה השתנה באייר? מה השתנה? עוד לא נהיינו חירותיים כדי שנגיד על זה הלל. כמו שאנחנו לא אומרים רוב פסח, מלבד היום הראשון. כמו שלא אומרים בעוד הרבה זמנים אחרים. אני יכול להבין את ההלל ביום ירושלים. זה ניצחון. אני לא יכול להבין את ההלל באי ביער שרק הפסדנו קרב יום לפני ויום אחרי בשתי קרבות מאוד חשובים. ואז הוא אחרי במדינה, כי הפעם הראשונה ש... אז אתה אומר ההלל הוא לא על הניצחון בכלל. זה שאז הוא אחרי במדינה, אחרי 2000 גלות, שעד אז אפילו לא היה בשיח בכלל. זאת אומרת, זה דין מאוד מיוחד, שההלל הוא לא על קרב. נכון, או שהוא... התחילת הקרבות, לא, התחילו, התחילו חצי שנה לפני. היכולת לרחום. מה? היכולת לרחום... התחיל חצי שנה לפני, אבל זה התחיל חצי שנה לפני. כן, אבל לא רשמי, לא היה, יש לי מדינה... ט' בנובמבר היה הרשמי, שפנינו לאומות העולם. התחלת טוב, עזבת מכאן, אני ממקד אותך. אני רוצה, בגלל הזמן, כן. זה לא משנה, כאילו, ברגע ההחלטה זה נהיה רשמי, אתה יכול להגיד שגם זה לא הצליח להיכנס בנובמבר, זה הצליח המון שנים לפני זה שיש כבר נקים את הלחי והאצ"ל של בגין וכל אלה הם התקוממו נגד אוריתם כדי להעיף אותם מהארץ, אתה יכול להגיד שגם שם התחילו הקרבות, אבל ברגע שזה לא היה קרבות זה כן, אבל זה כן מרד. לא, זה היה מרד, אבל זה לא היה פעולה לשחרור עיר. הקרב על חיפה העיף את כל מי שהיה בחיפה הזאת. זה לכבוש עיר. זה לא פעולה טרור פרטיזנית של האצ"ל, זה פוצץ את בתי המלאכה או את מלון המלך דוד. הם כבשו, הם נשארו. כיבוש חיפה, כיבוש צפת, כיבוש כל הערבים מצפת. כיבוש יפו, מבצע מטאטא, מבצע נחשון, מבצע דני, מבצע... כן, אני אומר, זה גם לא שיירת על המדי, שטוב, זה מבצע חשוב מאוד, אבל זה... כיבוש של עיר אני יכול להבין. דיר יסין לא קרה לפני כתבי נכון? קרה לפני, לא? לא, דיר יסין אחרי. בדיוק, אתה נותן דוגמה, כיבוש. אבל איפה היה לפניכם? זה לא קיים. בסדר? אני רוצה ללכת בנתיב שאמרו פה, לנסות לעלות עוד קומה, וזה בעצם העוצמה הגדולה של יום העצמאות, ואז נחזור לדף ולעשות את הכל מהר, בזמן שיש לנו ואין לנו הרבה זמן. צריך לדעת את המציאות, אני אומר את זה בקצרה. חבר'ה, אתם חייבים לקרוא את הספרים האלה. יש לי ספר בבית שנקרא שלושה ימים בתש"ח. יש לי ספר שנקרא, טוב לא משנה, עוד הרבה כתבי בן גוריון, כתבי בן גוריון, עוד הרבה שמת...
מתארים את השלושה ימים האלה שלפני יום העצמאות, אני רוצה שכל אחד ייכנס למקום הזה, בנפש, ועכשיו נבין על מה אומרים הלל. ונגיד תהלל בשמחה. נגיד תהלל בשמחה, כמו שאז למדנו על פורים, כמה היינו צריכים להתאמץ כדי לשמוח בפורים. בואו נתחיל. מדינת ישראל נמצאת בהתקפה כבר חצי שנה. אין יום שלא נשחטים יהודים. מכונית תופת מוחדרת לרחוב יפו על ידי קצינים בריטים וערבים. 18, באמת לא זוכר כמה, 54 ערבים. מספרים מטורפים כל יום, כמעט כל יום ערבים ומטרחים. ירושלים מנותקת, אני לא מדבר על העיר העתיקה. כל ירושלים מנותקת, ועוד יותר העיר העתיקה מנותקת. גוש עציון מנותק. שיירה יוצאת לקיבוצים של קברי. השיירה אוספת את כל, יוסף דרך צומת קברי ליחיה. היא אוספת את כל הרכב הממוגן שקיים בצפון, שני גדודים של הפלמ"ח, שני גדודים של ההגנה ועוד גדוד של הפלמ"ח יוצאים להעביר שיירה לקיבוץ מנותק. יש שם את למעלה את... איך קוראים לקיבוץ הזה? אני לא זוכר. למעלה על הראש ה... לא נקבע, אין בזה בדרום. שם דומה. את חניתה שם למעלה, חניתה שם למעלה על ההר, יחיעם שם למטה. כל הציר שמוביל את תרשיחה, אז עוד לא היה כאן מעלות להר תרשיחה, יוצאת שיירה מנהריה ועם קריית מוצקין וקריית חיים, מרכזת את כל הרכב. אני אגיד בקצרה, שיירה כולה נשחטת. כולה נשחטת, שיירת יחיעם, עשו אותה, עצרו, תראו את המקום שלה בכביש. התיאור הוא שמכל אין בית בקריית מוצקין, קריית חיים ובחיפה שאין בו מת. אין בית, זה לא נתפס. כל הכוח הלוחם בצפון. גוש עציון משווע לעזרה, יוצאת ליד עזרו שיירה בשם שיירת על המדי. יודעים את סוף האמר. יוצאת שיירה ענקית מירושלים, מעולה מתנביב לירושלים, ירושלים עושה לשם. היא מצליחה להיכנס לגוש עציון, לפרוק את הכל ולהסתובב. בדרך חזרה הם הקימים לה שבעה מחסומים. היא פורצת את כולם, מגיעה לשביעי. הרכב הראשון נתקע, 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 לא מצליח לעבור, מתהפך על הצד. גילוי גבורה של אור, ושם שמקבל את יתרו הגבורה, מפוצץ את המשוריין שהערבים מתקרבים על כל מי ששם, חלק זוכלים, מצליחים להגיע לגוש עציון. סוף השיירה מצליח להסתובב לגוש עציון עם הרבה נפגעים, שיירה של 50 או 70 רכבים, אני לא זוכר. מרכז השיירה נלכד, נוטש את השיירה, עולה למוצב למעלה, לוי דניאל, מקטרים אותם. יום וחצי שם הם מקוטרים, כמעט עושים בהם לינץ', הורגים את כולם, פצועים, הרוגים בפנים. בסוף השיירה הזאת נמחקת. נמחקת, אני לא נכנס לסיפור, תקראו עליה. יום אחרי יום, אני לא מדבר על נפילת כפר עציון, אני לא מדבר... המצב בעם ישראל היה מאוד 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 קשה, וכל הזמן ברקע שאוטוטו הבריטים עוזבים את הארץ. מתחילה תנועה עולמית לבקש מהבריטים להישאר כדי להציל את היהודים. לפני 3 שנים גרמניה נכנעה והפסיקה טבח במשרפות. פה במדינת ישראל בקושי יש אנשים, ובטח לא יודעים ללחום. האצ"ל עם כל גדלותו לא עשה מעולם תרגיל מחלקה. נדעו לבוא לראות וללכת, תרגיל מחלקה זה משהו. קנה לפלמ"ח, תרגיל פלוגה, מי מדבר. זה לא נתפס אפילו החולשה של היישוב היהודי. מתחילה תנועה לבקש מהבריטים לגור בארץ. הם אומרים שאם היהודים והערבים יפנו אליהם, יסכימו להישאר כדי לחצוץ בין הניצים פה. צבאות ערב מודיעין, כל צבאות ערב מודיעין, שברגע שהבריטים עוזבים, הם פולשים פנימה. לסדר את האוזן, צבאות ערב זה טנקים, למדינת ישראל אין טנק אחד, זה תותחים, למדינת ישראל אין תותח אחד, זה ספינות מלחמה, למדינת ישראל אין ספינה אחת, ומטוסים, במדינת ישראל אין מטוס אחד. יש פרימוסים, אבל זה לא מטוס קרב. מטוס שזורקים ככה עכשיו, זה כלום. וצבאות ערב אומרים שהם עולים על מדינת ישראל ומחלקים את השלל. מגיע פסח עם הפיגועים שלו, ומדינת ישראל מתלבטים מה לעשות. אני חייב להגיד שגם היו הרבה קרבות שהפלמ"ח ניגף לפני. ברחו, לטרון לא הצליח בהתחלה. תחת ללטרון, איך קוראים לקיבוץ הזה? חולדה. קרבות חולדה זה קרבות נוראים עם עשרות הרוגים. והעסק נראה רע. יושבים בירושלים 8 חברים, נקראים מנהלת העם, ומחליטים מה לעשות. מחליטים להתכנס אחרי פסח.
המנדט הבריטי עוזר באיביה. כמה ימים לפני מתכנסים, חוזרת גולדה מאירסון מביקור חשאי בירדן אצל המלך עבדאללה. הוא מוסר את תיאור, המלך עבדאללה אמר שהוא חוק, שאם נכריז על עצמאות, הוא גם יפלוש, והוא רוצה את כל ירושלים ואת כל עבר הירדן, איפה הרבה ממלך שלו, ולהגיע עד מקום לים, מבוא לים, נתניה, תל אביב. חוזר משה שרת, קוראים לו שרת, מביקור באמריקה, ואומר, הנשיא אמר לי, האמריקאי, לא נוכל להגן עליכם, אנא דחו את הכרזת העצמאות בחצי שנה, עד שיעלו מספיק יהודים ותרחשו בנשק וצלם. חוזר עוד אחד בשם, אני צריך לזכר בשם שלו, הוא אומר, חזרתי מביקור באירופה, הם לא יהיו לצידנו. הוא מסתכל את גולדה מאירסון, מאיר אחר כך, על בן גוריון, ואומרת לו, קובטנו, ראשי מנהלת העם, הראשונים שיתלו פה בכיכר העיר בתל אביב, כשהמצרים יגיעו לפה. מי הם יתלו בכיכר העיר? כמה נגיד? מצרים מכינה צבא להיכנס, מצרים זה צבא ענק, גם היום לצבא בכלל לעזור. מהצפון סוריה ולבנון מכינים צבא, והיום דבר על מה שפה קורה, כל הכנופיות בפנים, ובמדינת ישראל אין שום דבר שיכול לעצור אותם. בן גוריון לא יודע מה לעשות. הוא קורא לראשי הצבא. נראה לכם את זה בכתבים שלו. הוא קורא לראשי הצבא לפגישה חשאית. הוא נתנו לי פירוט על הנשק. יושב אצלו ישראל גלילי, ואני חושב פנחס שדה, יכול להיות שאני טועה. נותנים לו תיאור, יש שם הכל כתוב, כמה רובים, כמה מקלים, כמה תחמושת, כמה כדורים. תיאור מלא, מה יש? תיאור ארוך, מה יש לו דיונות? אחרי שהם גורמים להגיד בין מיליון שאלות, תגידו, מה הסיכוי? מה הסיכוי? יש פה מחלוקות. כתוב שהם לפני כן ידעו שזה מה שבן מיליון נשאר אותם, והם חשבו שהסיכוי הוא 70-30 לרעתם. הוא שמר 10-90 והם פחדו אז הם אמרו 70-30. אני אומר לכם כי יש לי שני ספרים וכל ספר כתוב אחרת, כי בן גוריון כותב את זה מהצד שלו והם כותבים, יש לי ספרים של גלילי ושל יגאל אלון, הספרים האלה שורצים אצלי בבית. אז כל מי שאומר לכם בדרך כלל ראה את זה אצלי, אני לא מכיר עוד משמיש בספרים האלה, את הספרים האלה באישים, אבל אני יכול להסתכל שוב, כי יש מחלוקת, כל אחד אומר אחרת, אבל לא משנה, הם חשבו שהסיכוי הוא 70-30. יושבים בן גוריון, אבל כדי לא לראות ככה, הם קצת מעגלים את הנתונים. בן גוריון שומע, מעגל את זה עוד קצת, ולמנהלת העם הם מחליטים להגיד 50-50. מגיעים למנהלת העם, עומדים להצבעה, עכשיו אני אומר משהו שלא כתוב בספרים, כי לא מאמין שהם ראו את זה. בן גוריון מסתכל ימינה ושמאלה, רואה שהפחות הם 4-4. 4 נגד להכריז על הקמת מדינה, 4 בעד. מסתכלים שם ראשי המנהיגים לבן גוריון ואומרים לו, תדע לך, אתה גורם לשואת עם ישראל של שארית הפלטה. ושארית הפלטה מה שקורה. אתה גורם לשואה נוספת ממה שאתה עושה. תיאור מצב, לילה לפני כן, הירדנים כבשו את כפר עציון ושרפו את כולו. הם מתקדמים, הם נעצרים ברמת רחל. מי שיודע, ירושלים יודעים איפה זה רמת רחל, נכון? אין מה שיעצור אותם בין להגיע עד הסוף. לצבא ירדני עם טנקים בכל מדינת ישראל אין משהו שחודר טנקים. הם באמת צריכים רק לסרוק. המצרים עוברים את יד מרדכי שמצליח להילחם 6 ימים שלמים. עוברים את נקבה בעוד קרב גבורה, הם על גשר הדלום באשדוד, מכירים? אין באמת מה שעוצר אותם מלהגיע לתל אביב. אין. כוח המגן שקיים פה לא קיים. הירדני מפה, המצרים משם, הסורים, פעם אולי נעשה איזה שיחה שלמה, הם ירדו את הגולן, הם נמצאים בכנרת. מכירים את דגניה? מכירים את דגניה? ראיתם בדגניה טנק? זה טנק סורי. שם הסורים נמצאים, שהתכנון שלהם 3 ראשי חץ. אחד לאפולה, אחד לחיפה, אחד לטבריה, לבטק את הגליל, הכל שלהם. אין מי שיעצור את הטנקים, כי אין כלים שעוצרים טנקים במדינת ישראל.
יש בקבוקים, אבל זה בדיחה אחרת. פעם זה עבר אותו. בן גורם מסתכל ימין ושמאלה ורואה את ההחלטה, מגיש זה 4-4. הוא דוחה את הישיבה בעוד כמה שעות. ומצרף למנהלת, רגע, ב4-4, מכיוון שהקול של בן גורון, כשזה 4-4, הקול שלו שווה 2. אבל הוא מרגיש שלא יכול להיות שהוא ייקח את זה על הכתפיים שלו, ועוד יותר, לא ראוי שככה יוכרז בהיסטוריה שתוקם מדינת ישראל. הוא מצרף יום לפני כן למנהלת העם עוד מישהו, את החבר הדתי. אני חושב שזה חיים עם 6 שפים, אני לא זוכר בדיוק, אני כמעט בטוח שזה. כי הוא יודע שהוא יהיה בעד. ומוכרת מערכת הצבעה, והתוצאה היא 5-4, הקול של בן גורון זה 6 כאילו, ומחליטים להכריז על הקמת מדינת ישראל. אני אראה לכם מה בן גורון, אני לא זוכר את זה בעל פה, מה בן גורון כותב ערב לפני כן? הוא מפחד. מי לא מפחד? כשמכריזים את הקמת המדינה, זה כמעט במקלט, זה היה בסוד. אף אחד במדינה לא ידע שהם הולכים להכריז על הקמת מדינה. זה היום שישי. בין 2-4 אחרי הצהריים, ערב כניסת שבת, תדמיינו אתם, זה כמו היום. יום שישי, ערב כניסת שבת. אף אחד לא פרסם את זה. זה לא היה ברדיו. ראשי מנהלת העם הגיעים בסתר, בשקט, לבניין בתל אביב, כדי שלא ידעו המצרים, כי המטוסים המצרים טסים בשמיים ומפציצים כל הזמן. כדי שאף אחד לא ידע ולא יפציצו את המקום. מתכנסים שם, בן גוריון מקריא וכולם מתעזרים. אף אחד לא שמח או מוקד. אף אחד לא שמח או מוקד. אין ריקודים, אין שמחה, אין לחיים, מתפזרים מהר מאוד. דבר שלא רואים לשבת, דבר שני, עוד רגע מפציצים פה. כותב. מה זה בעצם החזה אם זה בסדר? מה עוד של החזה? זה מה ששאלתי לפני. הדליפו את זה. מה? הדליפו את זה, הרבה הגיעו ועזו. עוד פעם, ההרבה שהגיעו זה במושגים של אז. היו עשרות שעבדו בחוץ. זה לא מה שהיה בכ"ט בנובמבר. כל עם ישראל, ברחובות, מול המקלטים. זה מה שאומר לגמרי. סבא שלי תיאר לי את אותם ימים. סבא שלי דובר ערבית שוטף. הוא לא הזין לכל ישראל, זה לא עניין, הוא הזין רק לכל ישראל בערבית. לכל קהיר, סליחה. הוא אומר לי, אנחנו רעדים מפחד. התיאורים של כל קהיר, של סוריה, של לבנון, זה היה מסביע, אנחנו מה היה עצור אותם? הם גרו בחיפה, היה תוכנית של מצדה על הכרמל. מצדה על הכרמל, דרך אגב, בשביל הסיפור ההיסטורי. זה לא נתפס בכלל. נכון, היו עוד תוכניות. עוד רגע, אני יכול להגיד שלקראת ל"ג בעומר נדון בזה הרבה. מצדה על הכרמל הייתה תוכנית שנעשתה מול גנרל רומן שעמד להיכנס בשער ארץ ישראל, של הפלמ"ח. אנחנו נכנסים לאודיו, מה יקרה שהבריטים ינפשו? אבל זאת הייתה אותה מחשבה, אותו כיווני מחשבה. בסדר? מה? כותב הרב קוק, הרב צבי יהודה, שהיה בקום המדינה, ועוד הרבה הרבה רבנים אחרים, הרב ישראלי כותב, היום הקגרי, אותו יום גרם. מה קרה באותו יום? יש גבורה, אני אגיד לכם, זה לקום ולהסתער על מחבל. יש גבורה יותר גדולה. כותב הרב צבי יהודה, היום הזה שקמו ראשי מנהלת העם שלנו, ועמדו ואמרו, הנה קמה גם ניצב העצמאותינו. האומץ והגבורה, זה מה שניסית להגיד, האומץ והגבורה, לעמוד מול כל העולם ולהגיד פה תהיה מדינת ישראל. הפלא הזה של הגבורה שהתמלאו ראשי מנהלת העם, זה עצמו עצמאות. זה עצמו יום העצמאות. זה לא ניצחון בקרב, זה הרבה יותר. שימו לב כמה היום מדינת ישראל, כמה אנחנו חזקים כל כך, אין צבא באזור שכל כך חזק כמונו, וכמה אנחנו מפחדים לנצח. היום. ומה השתנה מאז? כי יכול להיות שיהיו לך את כל הטנקים, את כל המטוסים בעולם, אבל אין לך רוח להילחם, אתה לא תצליח לנצח. אתה לא תצליח לנצח. בסדר? אז דיברנו, אני אומר את זה בקצרה, בואו תחכו מהתלפים, נסיים עם זה. אז דיברנו במבט אחד, קודם כל, על מה קרה היסטורית באותו יום. עכשיו אני אומר מה קורה רוחנית באותו יום. לרב קוק יש ספר מאוד פנימי שנקרא רי שמינים, מישהו מכיר? אין לי שום דבר.
פתחתם פעם? מסביר מה זה א', מה זה ב', מה זה ג', מה? זה של אורות. בקובץ הזה של החמישה ספרים, נכון? לא יודע מי יכניס את זה לקובץ. ספר קבלי נטו. דחפו אותו לכל פעם בספרי הרשמי. אז הוא מסביר מה זה ירח בן יומו. ירח בן יומו זה אחד מהטעמים. מה? חסר בפים? הוא מסביר את אחד הטעמים, ירח בן יומו. עכשיו, אוכלנו. ירח בן יומו זה אחד הטעמים, מסביר לנו הרב קוק מה זה הטעם הזה, ואימנו הוא מסביר נושא גאולתי. תראו, אחרי אשר נשאה הנשמה הצילית את מסעותיה הרבים, הוא אומר מה קורה אחרי, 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 אתם מבינים? אחרי שהנשמה הצילית נשאה הרבה הרבה מסעות, אני אגיד בגלות. אחרי אשר עלתה על הרי הד וירדה תאומי תאומות, עלתה עד בית ראשון, בית שני וירדה. אחרי אשר התרחב הרוח בכל הסתעפות הגיוניו, אפשר להסביר פה כל מילה, אני קורא את זה רגע כשירה. אחרי אשר התעשרה האורה, האור של הנשמה, מהופעת רבבות אין קץ של צללי דבניה. אחרי אשר אחרי החליפות המורכבות אשר הקשיבה כשערה קשב רב בכל אומות העולם את התחישה העדינה אשר לאור החיים שבנשמת עולמים, ואחרי אשר המנוחה שעננה שהוציאה את פריה והסערה התנועתית תחילת הציונות כבר נולדה ופעלה לחולל המון חידושי חידושים להם תכלית, הנה מה שקורה אחרי כל מה שעברנו בהיסטוריה, הנה עולמים חדשים הולכים ונפתחים לפנים. עולמי עולמים שכל המרומים, הפסגות שהיינו בהם, אשר כבר דרכנו על במותיהם, כל הפסגות הגבוהות שהגענו אליהם במהלך ההיסטוריה של עם ישראל, אינם רק שלבים להגיע הצי קודשם, להגיע הצי הקודש שאנחנו הולכים להגיע אליו עכשיו בגאולה. ומרחוק, הוא כותב את זה יותר מ-20 ומשהו שנה לפני קום המדינה. 30, לא זאת אומרת השנה שהוא כתב את זה, 20 ומשהו שנה לפני קום המדינה. ומרחוק איננו כבר רואים ברק, אור, נשגב, המבשר לנו תחייה חדשה. רואים סימנים של גאולה. חוללות, תראו איזה עברית, עולמים חדשים, מתחיל להתחולל ולהיוולד עולם חדש. עולמים יסודיים נשגבים בקודש. אשר אינם הולכים וגדלים, הולכים ומתגדלים ומתפארים ומתעטרים בעטרת זיו בודם. הולכים להיוולד פה עולמים חדשים, הולכים להגיע לפה. קומות חדשות, הרבה יותר מכל הקומות של בית ראשון ובית שני, הרבה יותר מכל הפסגות שהיינו בהן בהיסטוריה האנושית. ירח בן יומו, ירח בן יומו, התגלות מצערה. הוא אומר, אנחנו נתחיל בהתחלה בהתגלות קטנה. הירח בהתחלה נתחיל קטן. כל הפסגות האלה נתחיל, ירח בן יומו, התגלות מצערה, התנצצות זהירה מרכוש עליון, מחלק ממשהו מאוד עליון, שאין כל העולמים כדאים לו, בא ומאיר לפנינו. הוא כותב את זה לפני קום המדינה, תזכרו. הולך להגיע משהו קטן, לאט לאט יגדל, כמו ירח בן יומו, קטן, זה מתחיל. הוא מבשר לנו תקופות מאושרות. עטרת תפארת לעמוסי בתן, שהם עתידים להתחדש כמותה, לפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו. כירח יכון לעולם, ועד בשחק נאמן סלע, ואור צדיקים כאור נוגה הולך, ואור עד נכון היום, עד שיגיע אותו היום. עכשיו אני מתחיל את הקטע שמדבר על ממש על זה. תיצרנו, תיצור אותנו יצירה חדשה, לידה חדשה, ותעודדנו לרוממות אצילות אינסוף. אני אומר לכם, כל מילה פה צריך להסביר, זה קבלה. ומחיל אל חיל אנחנו הולכים, ומרום אל רום אנו נוסעים, ומשגב חיינו, בשורת לידה חדשה, מדינה חדשה, עוד רגע תראו את זה אומר, הופעה עליונה, מחודשת בכל פאר וכבוד אשר באה ונהייתה איננו מתבשרים. ומדינותינו מתחתמות ברוח ענווה ועוז, בצורת דקיקה מתעלה אל על. ירח בן יומו ההולך, הולך באור, והיה כאור הלבנה, כאור החמה, ואור החמה יהיה שבעתיים. לעתיד לבוא הלבנה תאיר כמו השמש, והשמש יאיר שבע שבעתיים. והיה אור הלבנה הקטן הזה יאיר כמו החמה, והחמה תאיר שבע שבעתיים, כאור שבעת הימים, מה שהיה פעם לפני בריאת העולם. ביום ראשון של בריאת העולם, כי יום חרש השם את שבר עמו, ביום שהשם ירפא את שבר עמו,
ומחץ את מכתו במהרה בימינו אמן. ירח בן יומו יורה לנו, עכשיו מסביר מה זה, שאחרי כל המהלכים של כל המסעות הרוחניים והעברת החיל והחוסן אשר להמון בריות ועולמי עולמים, בעלייתם ובירידתם, בשבירתם ובניינם, בעוזם ובתפארתם, עכשיו תראו, הננו עולים לסקירה עליונה כזאת, שכל המערכה הגדולה שעברה לפנינו הוא כעין לעומתם. הננו משתוקקים ללידת חדשה. למה אנחנו משתוקקים? ללידה חדשה, ליצירת עם נולד ביסוד תפארת. זה תאריך יום העצמות, יסוד תפארת. בספירת העולם. מה? ביסוד תפארת. יותר נפגע. זה אי ביה. בספירת העולם. ביסוד תפארת. יש מקומות שקודם זה אפילו אי ביה. הבאתי מקור אחד, אמרתי, יש לי שישה מקורות שונים. ביסוד, תראו, משתוקקים ללידה חדשה, ליצירת עם חדש, ביסוד תפארת, ביום הזה. יותר נסגר, שהוא מתחיל, איך זה יתחיל המדינה? מהופעה זהירת הכמות. ירח בן יומו. ההולך ואור, כאור כצוות השמש בגבורתו. לאט לאט. והאור הלבנה כאור החמה, הוא חוזר על זה. ואור החמה ישיר השבעתיים כאור שבעת הימים, ואור חמה של השמש שלו אמור וחץ מכתו, ירפה במהרה בימינו אמן. אפשר להסביר את כל הקטע, אני לא אוהב להסביר את זה. אני חושב שהוא לא צריך להסביר את זה. מי שרוצה ללמד פעם ביום את הקטע, זה קטע קבלי שמסביר את כל תחילת האומה. אבל זה לא צריך. כי אנחנו מבינים שכל הסודות שעוברים ומתגלים לפנינו פה, זה סודות תמירים, שזכים להיות חלק מהם. חלק מהם ביום של גאולה, ביום של תחייה. תחייה. ביום של שיבת עם ישראל לארצו. אין לנו מושג מקום. ריבונו של עולם פועל אותנו, וזכינו להיות חלק מזה. זכינו להיות חלק מזה. דמו בנפשכם המתחולל בנו היום, בערב ומחר בבוקר. צריכים להיות עם אוזניים ועם עיניים. לקבל את מה שמתחולל בנו באותם רגעים. נעצור פה. כן. אנחנו חוגגים אותו מחר, זה אפילו בתאריך, איך אנחנו אומרים עלינו בתאריך, זה מתחיל להתגלח. כמו שאילו צייק בתמוז, השנה לא נעשה בתאריך. תשעה באב, השנה לא נעשה בתאריך. אז מתחילים ואפשר לחוגגים אותו. כמו שפסח תמיד יצא בתאריך, אבל לפעמים, כל אחד יכול, סוכות, אתה יכול לפעמים בגלל שזה שבת, לא נופלים לו לב. וחז"ל יש כוח. אבל יש כוח. אנחנו מתגלחים, אנחנו עושים עוד להפסקה, אני הולך. זה לא נצטר. זה מסתדר. עוד אחת. שבת אפשר. בגלל שבת? בטח. את שבת אי אפשר להזיז, כי שבת לא אנחנו קובעים. שבת זה גביע וקיימה. תמיד. את פסח אנחנו קובעים. אפשר להזיז את פסח, אפשר להזיז את פורים. כל שנה אנחנו מזיזים את פורים, ימין ושמאל. מעבירים שנה, מחזירים שנה. מזיזים את פסח, מה? הקדושה של הימים. טוב, אולי בערב אני אביא עוד נכון.